אולי נשים... במבה! הן אוכלות במבה? אז תתני להם במבה. כן, הם אכלו, לא אכלו. מה? לא אכלו. הם לא אכלו במבה? כן. הם אכלו במבה? לא עושים. הם לא רוצות? כן. אז שירה אוכלת במבה? כן. ומה עוד את אוהבת לאכול? במבה. מה עוד? מה את אוכלת בגן? זה חוצה. היה. אנחנו מחזירים אותו משחק. איפה המשחק? מה את אוכלת? תראי את הנזלת שלה. של מי? בבקשה. לא תופעה מוכנת. בבקשה. בבקשה. תפריע לי. לא תוכל. היא אוכלת נזלת. חכי. זהו. גלי. גלי. זה מה שאת אוכלת במבה? את צריכה לאכול אוכל. נכון? מה אכלת את סבתא היום? את זוכרת מה אכלת את סבתא? אכלת עוף? בבוסטון. מה? מה אכלת? אוכלת פיצה. ביצה? בפיצה בבית. מה עושה בבית? מה? מה עושה בגן? מה את אוכלת בגן? מז'ות. מה? מז'ות בגן. עגבניות. עגבניות? כן, אדומות. אדומות? כן, עמדה. ומה עוד את אוכלת בגן? אדום. את אוכלת בגן קציצות? מה פתאום? ניתן. שניצל את אוכלת? כן. לא קציצות? מה פתאום ניתן? שניצל. מה פתאום ניתן? ציצות בגן. קציצות בגן? כן. ומה עוד את אוכלת בגן? מז'ות אדומות. ובננה את אוכלת בגן? מה פתאום? פתאום בננה. מה פתאום בננה? כן. ביבי עוף אוכלת. כן. אוכלת פיצה פיצה נפח אחר רציתי ומוצצי לא, מה פתאום מוצציק? מוצצי אדום. שירה. אולי אנחנו נשכיב את הבובות? הנה, יש פה כרית.
את רוצה סיפור ולישון? לא, כן. את רוצה לעלות למיטה? נעליים. לחלוץ נעליים? כן. תורידי לקח... אוי, זה קקי. אוי, זה קקי. זה קקי. לקח מצס. זה קקי. עשית קקי? כן, נחלה סיפור חדש. נעשה מקירה אבל. לעלות אק. מה קרה גלי? טוב. מה? טוב. נגיד לכם. טוב. נגיד לכם. לגאות לי. נגיד כזה. וזה. תנחי את האף. יש לך נזלת? כן. הרבה? אני רוצה לנקות. כן. די, מספיק. לא להוציא יותר. די. דקה, מידיים. נקותי לי. היא מוציאה את כל המגבונים. לא, די שירה, אני לא מרשה. אני לא לא, מרשה. הנה, כבר יש כל לך, מוצאת, מספיק, כבר זה כל חדש. מוצאת, אני לא מרשה. די. אני לא מרשה, זה מבזבז. די, צריכים... אני לא מרשה, שירה. קחי את זה וזהו, די. מספיק. אנחנו צריכים מחר להביא לגן מגבונים. אבל אין לנו. הנה, זאת המשחה הזאת. זאת? לא, זה... נגבת. תנגבי את הידיים ואת הפנים. שתיים כאלה? לא מאמינה. נגבת. קנינו פעם. אסור לך. לא מנקים עם זה את השולחן. איך שניים? ממתי איך עוד אחד? קנינו בשתי הזדמנויות, כנראה פצעים בפה, זה פצעים. לא. מה בפה? זה לא בפה. אורנג'ל. מה? הולכים לגן. לא. מחר בבוקר הולכים לגן? את משחקת בגן? שירה. מה את עושה? מנקה? מה? את מה את מנקה? מה? ידיים קרות? כן. קר לך בידיים? נחמם לך. לחמם את הידיים? נחמם לנו כך. נחמם חם. חם, הידיים חמות. יש לי חי חמות. שירה, היום נתת אוכל לסוס? כן. מסבא. מה עשית בכפר רופין? בואי תספרי, מה עשית בכפר רופין? בבי. פנאי. נסעת באופניים? כן. לאן נסעת באופניים? פה. לסין. נכון. ולאן עוד? פעות. נכון. ולאן עוד? הביתה. איפה עוד היית היום בכפר רופין? באיזה מקומות היית? פנאי. לאן נסעת עם סבא באופניים? מי היה בכפר רופין? מי נסע באוטו לכפר רופין? אבא. ומי עוד? אמא. מי עוד היה באוטו? אמא, אבא, מי עוד היה באוטו? אילון. נכון. ומי עוד? מי עוד נסע באוטו לכפר רופין היום? גלי. איך קוראים לה? איך קוראים לה? גלי. איך עוד קוראים לה? גלי. ואיזה עוד שם יש לה? גלי. גלי גלי.
לוש גלוש. וגונזי. גוזי. ומה עוד? גלגל. גלגל. נכון. ואיך לך קוראים? שיח. ואיך עוד קוראים לך? שיח. נוני. נוני. בת. לפרה האדומה יש עגלה קטנה חומה, את ראשה היא ליקקה ונתנה לה נשיקה. נכון. פה זה לא, עברתי על הכל. זה לא פה? צהוב. תראה, יש את אלה, אבל אלה... הנה, נשאר בנורא מעט, הנה. מה את בונה? תוציא את המוצץ. יחסה המוצץ, תוציא אותו. תוציא מהפה את המוצץ, שירה. שירה, תוציא את המוצץ, נוגי. תוציא את המוצץ. תני לאמא את המוצץ. שימי את המוצץ פה. טוב? שימי אותו. לי קר, זה בכלל לא קר. בטח קר.